ועכשיו נאמר שלום לארז צדוק, בוקר טוב. בוקר אורלי, מה שלומך? מעולה, מה שלומך אתה? שלומנו מעולה כרגיל, שלומנו האישי מעולה, המדינה קצת פחות, אבל זה בטיפול. אנחנו על זה. מעולה. נתראה בתשע, תודה רבה. תודה. בוקר טוב, צופים יקרים, בוקר טוב לכם. בוקר טוב, זיו התנחום. בוקר אורן. ובוקר טוב, אורן בת. בוקר טוב, אורן. מה שלומכם הבוקר? בסדר גמור, גם המדינה בסדר. גם המדינה בסדר. בסך הכל כן, יש תיקונים שצריך לעשות. דברים מתחילים להתרחש, דבק מתחיל להפר את עצמו. האופוזיציה, הקואליציה, פתאום הגיעו לאיזשהו תקו. רגע, התחלת את התוכנית, שאלו אותך מה שלומך. אני רק רוצה להודד אותך, אמרת... לא, אמרת, המדינה לא בסדר, אז אמרתי, בוא, זה, המדינה סבבה, הכל סבבה. אז בוא נראה מה קורה עם המדינה, בסדר? בוא נראה מה קורה עם המדינה. בוא נראה, תראו, חברים, הטרור חוגג ביהודה ושומרון, ומשום מה, אתם יודעים, מתעלמים ממנו בערוצי התעמולה. בואו נתאר יום סטנדרטי של הטרור המושתק. הנתונים הם של ארגון הצלה ללא גבולות ביהודה ושומרון, אז זה אורן, שים לב מה שקרה אתמול. זריקות אבנים בעלייה מחברון לקריית ארבע. זריקות אבנים סמוך לחיזמה. שוב זריקות אבנים בעלייה מחברון לקריית ארבע. זריקות אבנים ובקבוק צבע סמוך לדיר ניזם. ירי מרצועת עזה לצפון העוטף. זריקות אבנים דרומית למחצבות כוכב השחר. בקבוקי תבערה בעוקף חלחול. זריקות אבנים ובקבוקי צבע בחוצי יהודה. זריקות אבנים צפונית לכוכב השחר. זריקות אבנים בכביש גוש עציון חברון. שוב זריקות אבנים בעלייה מחברון לקריית ארבע, גם על רכב הסעת ילדים. זריקות אבנים בכביש 443, רכב ערבי חוצה קו הפרדה ופוגע בישראלית בצומת יצהר, גם זה טרור. זריקות אבנים סמוך לאלפי מנשה, ערבים תוקפים באבנים תלמידי תיכון בשכונת שמעון הצדיק בירושלים. זריקות אבנים ובקבוקי תבערה דרומית לצומת עוקף עבוד. זריקות אבנים סמוך לחיזמה. אב ובנו מותקפים בקלקיליה, רכבם כספם ונשקם נשדדים. שוב זריקות אבנים באזור חיזמה. 19 פיגועי טרור ביום אחד. 19 ניסיונות רצח ביום אחד. פצוע קשה, נפגעי חרדה, פצועים קל, נזק לרכבים, והכל ביום אחד של טרור מושתק שהולך וגואה. הממשלה לא מטפלת בו כי מנסור עבאס לא מרשה, ובכלל מתנחלים זה פסה, ובערוצי השקר והתעמולה לא מדברים על ערבים שמנסים לרצוח יהודים, כי זה לא באג'נדה הפוליטית שלהם. תודה בנט, תודה שקט, תודה שר, תודה יועז הנדל. 10 מעלות לטרור, זה לא 10 מעלות ימינה. אתה מבין על מה אני מדבר, אורן ברט? סך הכל שקט. תשמע, אתה יודע מה ארז, אנחנו יושבים פה כל שבוע ומקטרים מחדש. לא, אבל זה יום אחד, אורן, זה יום אחד. אני יודע, אני יודע, ואני שואל את עצמי דבר אחד. נגיד רגע, קח את כל הסיפור הגדול הזה שסיפרת, הפוך אותו לאירוע, לא אבנים, אירוע עקיפה בפס לבן של מתנחל אחד, בנגיד, בבלי בבלי בתל אביב, ופתאום זה הפך להיות טרור פוליטי. אבל אני אומר, מצד אחד, כך היה וכך יהיה. מהצד השני, לא כך. מהצד השני, לא, תשמע, מהצד השני, אני חושב שהכדור הולך ומתגלגל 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 למגרש שלנו. כי אם חפצי חיים אנחנו, תושבי יהודה ושומרון, נצטרך לעשות עם זה משהו. לא יכול להיות שבצומת גיטאי אביסר, אי אפשר לנסוע לא יודע, מברקן לאריאל היום, נהיה נורא מסובך לנסוע, כי פתחו שם שוק. ואין פה צפה ומצפצף. לא יכול להיות שלעבור את חיזמה, כניסה לירושלים, כניסה לעיר בירתה של מדינת ישראל, אי אפשר לעבור את המחסום הזה. זה פשוט לא יכול להיות. ואני חושב שלאט לאט לאט אנחנו נראה אזרחים שמתחילים לטפל בזה בעצמם. אלא אם כן השלטון המרכזי יתחיל לעשות משהו. מה זאת אומרת לטפל בזה בעצמם, אורן? לטפל בזה בעצמם זה אומר יותר חמושים על הכבישים. זה אומר שכשזורקים עליך אבנים אתה מגן על המשפחה שלך. עם כל המשתמע מכך. אבל אתה יודע שפה בשמעון הצדיק, אתמול, שכונת שמעון הצדיק, ערבים תוקפים באבנים, קבוצת תלמידים שהולכת שם. אני אמרתי הכל מהר כדי להספיק, אתה יודע, ולא לבזבז את כל התוכנית על הפירוט של האירועים האלה. אבל ערבים, פה האירוע הזה של זריקת אבנים על תלמידים, תלמידים הולכים שם, ערבים בהם תוקפים אותם באבנים, היה שם רצח, אם לא היה שם יהודי, שירה באוויר כדי להניס אותם. כמה מהר עצרו אותו? סיים? כמה מהר עצרו? מרמוד, מרמוד. הוא נעצר, והוא נעצר לחקירה, אני לא יודע כמה זמן היה בחקירה, מתי הוא שוחרר, אבל זה מה שקורה, אני מניח גם שנשקו הוחרם כמו בפעמים קודמות, עכשיו הוא גם מן הסתם, אני אומר, מן הסתם, בלי נשק, שוב, ככה זה היה לפחות בפעמים קודמות, יש לי חברים עורכי דין ביהודה ושומרון, שחלק ניכר מהעבודה שלהם זה להחזיר נשקים לאנשים שהגנו על החיים שלהם וירו באוויר, כדי להניס את התוקפים שבאו לרצוח אותם. זאת אומרת, זה פשוט הזוי.
אני חייבת להגיד בהקשר הזה גם, הייתה כתבה כבר ודובר צהל להתייחס לדברים האלה, כ-6,600 פיגועים רק ביהודה ושומרון בשנה אחת. זה המון, זה המון. ובינתיים, שר הביטחון פנים, עומר בר-לב, קורא למתנחלים אלימים. כן. זה לא עומד. המציאות פה לא משתקפת בעיניהם של ההנהגה של הממשלה שלנו. כשמרב מיכאלי מתייחסת לתשתיות ביוש בתור משהו שלא צריך להשקיע בו, כי כביכול השקענו בו כל ה-12 שנים של שלטון הימין, בזמן שממש אתמול נפגע אוטובוס על ידי זריקות אבנים בחיזמה, הנהג הוא זה שיצא עם פוסט טראומה. תושבי האוטובוס האלה ייצאו עם פוסט טראומה. זה אוטובוס של אגד, זה אוטובוס של המדינה, זה תחבורה ציבורית. איפה מרב מיכאלי והאג'נדות שלה על זכויות אדם? עוד מעט נדבר על מרב מיכאלי, חכי, אנחנו עוד מעט נדבר עליה בהחלט, היא לא תצא מזה בקלות היום, כי יש פה עוד עניינים, אבל בואו נדבר על מה שיהיה היום, ובהקשר הזה, אנחנו עדיין נשארים באותו עניין, היום תהיה הפגנת מחאה בשעה 12 מחוץ לכלא 10, נגד כליאת קצין גבעתי, שירה במחבלים שידעו אבנים. אז הוא נמצא בכלא 10, והיום תהיה הפגנת מחאה בעניין הזה. העיקר שלא קובלים את ידי החיילים שלנו, נכון? היום גם, כן. אתה יודע מה, יצא לי השבוע, בגלל שהתפרסמו ממצאי חקירת, איך קוראים למשפחת, נו, הוא שנהרג מאחורי החומה. כן. בראל חדריה. התפרסמו הממצאים של החקירה שם. ואני שואל את עצמי רגע, באמת, מה צריך לחקור? הרי בוא, צבא שנלחם מאחורי חומות, דינו להפסיד. אני גם לא מבין למה צריך לחקור, כשיש לנו תמונה שרואים מחבל, מגיע עם אקדח, עד חרך הירי, מכניס את הקנה פנימה ויורה. ומה חשבתם שיקרה בצד השני? תיפתח קופסת שימורים. הוא ירה, עכשיו, השאלה היא לא האם הוראות הפתיחה באש נכונות או לא נכונות. השאלה היא האם צבא ההגנה לישראל הפך לגוף שממגן את עצמו למוות, האם צבא ההגנה לישראל הפך לגוף שממגן את עצמו למוות אופציה אחת, או האם אנחנו מחזירים לעצמנו את היוזמה וחוזרים להיות התקפיים וחוזרים להיות בעלי הבית פה. כן. אתה יודע מה, איך לא עושים את זה? אז בוא אני אגיד לך איך לא עושים את זה. מזמינים את האויב מספר אחד שלך לארוחת ערב בבית. זאת למשל שיטה לא לנצח במלחמה. גם אם היית רמטכ"ל לפני זה. כן, אבל אני אגיד לך, מה שכן צריך לחקור בפרשת חדריה שמואלי, זה מה שצריך לחקור שם זה האם ניתנו להם הוראות להבליג, ולא לראות, ולא לחמם את הגזרה, וככה אותו מחבל הגיע אל החומה, כדי שבנט תהיה לו תמונה מחויכת עם ביידן בארצות הברית, וזה מה שצריך לחקור. כי בואו נזכור את ההקשרים שבהם האירוע הזה קרה. זה היה לפני פגישת בנט-ביידן בוושינגטון, ולא רצו לחמם את הגזרה, לא רצו להפריע על האידיליה ולהרמוניה שצפויה בפגישה הזאת, בעיקר בתמונה. רצו שביידן יהיה מחוייך בתמונה ולא זועף, ולכן, לפי עדויות החיילים, אני לא יודע אם לכן, אבל לפי עדויות החיילים, נתנו להם הוראות להבליג. אם יש קשר בין המקרים, זה דבר שצריך לחקור אותו. ארז, אתה רומז שיכול להיות שמשנים נהלים במדינת ישראל לפי צרכים של בנט או משפחתו? לא, חלילה, אני רוצה שיחקרו את זה כדי שהציבור חלילה לא יחשוב ככה. זהו. אני חושבת. כי זה לא יעלה על הדעת, נגיד שישנו את סגירת נתב"ג לפי זה, או ישנו את חוקי הבידוד לפי זה. זה הרי לא יעלה על הדעת שבן אדם ירד כל כך נמוך וישנה את זה לפי הנוחות של משפחתו, נכון? אלא אם כן קוראים לו נתניהו, ואז זה אסור. לא, אם קוראים לו נתניהו לא יצליח, כי מנדלבליט הרי חתם על כל החלטה שנתניהו קיבל, כולל מתי הוא יוצא מהבית ומתי הוא חוזר הביתה. מנדלבליט היה צריך לאשר את כל הדברים האלה. לא קרה שום דבר בממשלה הקודמת בלי שמנדלבליט אישר. והרמת לי רגע לשאלה השבועית, הוא עוד עובד אצלנו, מנדלבליט? כי הפסקנו לשמוע אותו לנאום. מזכורת הוא מקבל. מקבל, כן. מזכורת הוא מקבל. אוקיי, בואו נעבור לעוד עניין. אז יש לנו צעדת אימהות.
צעדת האמהות, צעדה שלישית או רביעית, אני לא זוכר, אבל לפחות שלישית. צעדת האמהות ב-12 מתכנסים בצומת בית ליד, ב-12 וחצי צועדים מצומת בית ליד, גם לכיוון כלא 10. פה מדברים על שינוי הוראות פתיחה באש, צריך להגיד, היה איזה שינוי קטן של הוראות פתיחה באש, אבל זה לא מספיק, ואתמול התבשרנו גם שחיילים בהכשרה ידרשו לצאת הביתה בלי נשק. וזה עוד בהמשך לתופעה שהייתה בלוד ורמלה, על זה שחיילים נדרשו לא להסתובב עם מדים. אני חושב דרך אגב שלדעתי חיילים שפחות משנתיים בצבא לא אמורים לשכב במערבים עם נשק, שישכבו במערבים בלי נשק. כדאי ארז, כשהייתי בצבא הייתה בדיחה, שאמרה שאם אתה הולך ברחוב בעזה ונזרק לעברך חפץ, אתה לא יורה. למה אתה לא יורה? אתה קודם כל סופר עד 4. אם זה יתפוצץ, זה רימון לא רלוונטי. אם זה לא יתפוצץ, זה לא רימון, לא רלוונטי. וזה בדיוק מה שקורה היום, זאת אומרת, כאילו, יש שתי מקומות בעולם שאסור להסתובב בהם במדים ישראלים. ארץ ישראל ומסביב לה. כאילו, עכשיו, אתה יודע, דיברנו קודם, האם צבא הופך להיות, זה כבר לא אם אנחנו יכולים להיות התקפיים או הגנתיים. אם אנחנו באמת חפצי חיים, או שאיבדנו גם את הדבר הזה. זאת אומרת, יש פה איזשהו משהו שהוא כבר הרבה מעבר להידרדרות ולציניות, כי באמת יש תחושה של, זה כבר לא אובדן דרך, זה אובדן כיוון. אין לנו שמץ של מושג מה יהיה פה שנה הבאה. זה אובדן קשר עם המציאות. יהיה פה מדינה יהודית בארץ ישראל, או שאנחנו באמת חפצים לאבד את הדבר הזה. עכשיו אני אומר אנחנו, כשאני אומר, מרב מיכאלי, כשאני אומר ניצן הורוביץ, כשאני אומר, לא יודע, מיכאל ביטון, אני לא מוטרד מזה, זאת אומרת, אני לא מופתע. כי זאת האג'נדה שאיתה הם באו, וזה בסדר. אבל כשיש שם מישהי שכואב לה הבטן מכל זה, אז יאללה, יש לי פתרונות שיכולים להיות או לקחת כדורים נגד כאב בטן, או לקום וללכת. כן, טוב, זו אותה מישהי שנותנת לגיטימציה לשמאל הקיצוני והביא את השמאל הקיצוני לקדמת הבמה. אבל בואו נדבר על מרב מיכאלי. נראה שאתם נורא רוצים לדבר על מרב מיכאלי, גם את וגם אתה. אז בואו נדבר על מרב מיכאלי, אבל אני רוצה רגע לפנות אליה. בוקר טוב למרב מיכאלי הפמיניסטית. כלומר, לא הפמיניסטית, הצבועה והפופוליסטית. תכירי את זיווית נחום שיושבת פה לידי, אפשר לשים עליה רגע את המצלמה. פעמיים היא הוטרדה מינית על ידי ערבים באוטובוס לאריאל. פעם אחת אחזו בידה וניסו להוריד אותה בכוח מהאוטובוס אל הכפר שלהם. 7 פעמים היא ניסתה ליצור איתך קשר במסרונים, במיילים, בפייסבוק. בנוסף, תחקירנית מהערוץ הייתה בקשר עם הדוברת שלך, ואפילו חבר הכנסת מיקי זוהר שלח לך מכתב רשמי בנושא הזה. הכל כדי שתתייחסי לבעיה ידועה, בוערת ומסוכנת ביותר. יש להם דבר. לנשים שגרות מעבר לקו הירוק. שום דבר, שום תגובה. ערבים מטרידים יהודיות בתחבורה ציבורית, זה לא באג'נדה של שרת התחבורה. גם לא באג'נדה של מירב הפמיניסטית. כלומר, לא הפמיניסטית, הצבועה והפופוליסטית. ממתי מירב זכויות נשים הם עניין של שייכות פוליטית? ממתי מירב ביטחונן של נשים הוא עניין של אג'נדה פוליטית? תתביישי, מירב מיכאלי, פשוט תתביישי. אפס אידיאולוגיה, אפס ערכים. אפס פמיניזם, אפס דאגה לביטחונן של נשים במדינת ישראל. 100% צביעות, פופוליזם זול ואג'נדה פוליטית. פשוט, פשוט בושה. הנה, זווית, מרב מיכאלי, את מנסה לחפש אותה כבר תקופה, חודשים צריך להגיד. היית אצלי לפני מספר חודשים בערוץ 20, עוד באולפנים בירושלים. דיברנו על התרדות המיניות, ביקשנו מחבר הכנסת מיקי זוהר לשלוח מכתב, הוא שלח מכתב למרב מיכאלי, וזה הגיע אליה. ודיברנו עם הדוברת שלה, אז אנחנו יודעים שהם יודעים על העניין הזה, לחלוטין. איפה התייחסות? לחלוטין. חבר הכנסת יריב לוין גם שאל שאילתה. את חברת הכנסת, את השרה מיכאלי, והיא בתגובה אמרה שלא יתוקצב אף פרויקט
בשנה הקרובה ליהודה ושומרון, הנוגע לתשתיות. עכשיו, כשאני מסתכלת על זה בתור תושבת השומרון, כשאני מסתכלת על זה בתור מי שנמצאת בחזית המאבק להטרדות המיניות על האוטובוסים האלה, למה אני בעצם עושה את זה? למה אני נאבקת כל כך הרבה? למה אני מנסה בכל כוחי להשיג את השרה מיכאלי? זה לא בשבילי, וזה לא למען אג'נדה פוליטית. זה לא בגלל שאני גזענית חלילה, או אני לא יודעת, בעלת אופי ימני. ממש ממש לא. זה לא בגלל שאני מצביעת ליכוד, זה לא בגלל שאני תמכתי בביבי, זה ממש ממש לא. זה בגלל שפגעו בי, פגעו בי, פגעו בבנות בנות 14, ניסו להכריח אותם לרדת איתם לשוק בגיטאי אביסר, שוק מקום שנמצא בחזית הפיגועים, ביהודה ושומרון, מופיע לא פחות מחיזמה, לא פחות מחווארה, לא פחות משכם. זה צומת מסוכנת, היא נקראת צומת הפיגועים לא סתם, והיא צומת מרכזית בשומרון. כשאני מבקשת יחס מהשרה מיכאלי, אני מבקשת יחס כאזרחית מדינת ישראל שמשלמת לה את המשכורת. המשכורת שלה משולמת על ידי המיסים שלי. אז את, גברת מיכאלי, עובדת בשבילנו ולא הפוך. וסליחה, עם כל הכבוד, כשאת באה ומפרה את הבטחות שלך, כביכול לזכויות אדם, איפה הזכויות שלי? איפה הזכויות שלי? אתם קוראים לזכויות אדם, אתם קוראים לשוויון ופמיניזם, יפה יפה ידעת לצייץ על האזרחיות בבאר שבע שסובלות מהטרדות מיניות ועל סטודנטיות בבאר שבע, כן? יפה ידע לצייץ. מה איתנו? מה עם תושבות השומרון? למה אנחנו שקופות? בכלל, שקופים, תושבי השומרון שקופים. כי גבי להסכים מהרשימה שלה טוענת שאתם בכלל, אתם, אנחנו, חיים בחול. כן, זה כביכול אשמתנו שאנחנו עברנו לגור בשומרון. המסים שלך, כמו שאת אומרת, מממנים את המשכורת שלה, אבל מבחינת האחריות האזרחית של המדינה, את כנראה גרה בחול. כן, זה נורא יפה לבקש מאיתנו לשלם על התחבורה הציבורית הזאת. 150 מיליארד שקלים שהולכים להשקיע במטרו בתל אביב, את זה אני משלמת, גברת מיכאלי, אני ועוד 400 אלף אנשים שגרים ביהודה ושומרון משלמים את המטרו שהולך לקום בתל אביב, בזמן שאני אני לא יכולה לנסוע באוטובוס. לנסוע באוטובוס. אין היום נשים על האוטובוסים לאריאל. אין. אני קראתי בצורה גורפת לכל הנשים שזו סכנה לעלות על האוטובוסים האלה. אני חייבת להגיד, חברת הכנסת סטרוק על הנושא הזה. אז זה הפך להיות אוטובוסים של ערבים בלבד. חד משמעית, הסעות, הסעות לפועלים, לפועלי בניין פלסטינים שמגיעים מגוש דן. אוטובוסים של אפיקים ועכשיו של תנופה. לפי מה שאני הבנתי, גם זה לא הולך להשתנות, גם אחרי שהמכרז החדש שנכנס לתוקף. אני מנסה ככל שביכולתי באמצעות ויתור על החיים האישיים שלי בין השאר כדי להביא לשינוי הזה. זה שינוי מבורך. אני פועלת עבור המאבק הכי נכון שיש. למה השרה מיכאלי לא מתייחסת אליי? כמה שקופה כי, אני יכולה להיות? כי את לא מעניינת אותה, כי לא מעניינת אותה יהודה ושומרון, ולא מעניינת אותה נשים. לא, זה לא נכון. כן מעניינת לא יהודה ושומרון, אתה יודע למה מעניינת יהודה ושומרון? זה נגיד לכם, גם הבן שלי הנושא על הסעות האלה, אני אסרתי עליו, אני לא מרשה לו יותר לעלות לאוטובוסים האלה, מסוכן שם הבן שלי. נוסע עם זה לבית הספר וחוזר, אני כבר לא מרשה לו לנסוע באוטובוס, והוא לא בת, ובכל זאת אני לא מרשה לו, כי זה מסוכן. כי אני, אחרי שהוא סיפר לי על כמה פעמים שבאו שני ערבים והקימו אותו בכוח מהכיסא כי הם רוצים לשבת, ואמרתי שזה נשמע לי לא הגיוני במדינת ישראל, הלכתי אני ונסעתי באוטובוס. ואחרי שירדתי ממנו בצומת פדואל, אמרתי בזה נגמר הסיפור, הילד שלי באוטובוסים האלה לא נוסע. אבל אחרי זה פניתי למועצה אזורית שומרון, וביקשתי עזרה ממחלקת התחבורה שלה, כי אני משלם להם מיסים, אז מגיע לי. אמרו לי, תקשיב, זה לא בידיים שלנו, זה משרד התחבורה, משרד התחבורה לא מוכן להוסיף קווים לקו הזה, ולכן יש צפיפות על אוטובוסים. אנחנו נראה מה אנחנו יכולים לעשות. ואז קרה משהו מעניין, יהודים הפסיקו לנסוע בקווים האלה, זה הפכו להיות קווי הסעה של ערבים, ולערבים צפוף. ותראו קטע, הוסיפו שני אוטובוסים בקו הזה. אז אל תגיד שיהודה ושומרון לא מעניין, הנה עובדה, הוסיפו אוטובוסים. אבל אתה יודע מה, מרב מיכאלי, זה לא שאת שקופה בעיניה. כל מה שהוא לא מרב מיכאלי, או קומה מלמטה, אני ארשה לעצמי להגיד, בן זוגה של מרב מיכאלי לא מעניין אותה, כי גם עובדת שלה לא מעניינת אותה. מרב מיכאלי, גיבורת ההגנה על נשים, הפמיניסטית של ישראל, כן. עומדת למשפט,
כמנהלת, על התאמרות בעובדת, ומי שקורא את הצורה שמרב מיכאלי מגיבה לדברים האלה, היא פשוט אישה בזויה, אישה צינית, קרה, אין לה כבוד לאף אדם, לא משנה מי הוא, אם הוא לא מרב מיכאלי. אני אגיד לך את האמת, אני לא מכירה את השרה מיכאלי אישית. באמת, לא יצא לי להכיר את השרה מיכאלי אישית. מירב, מירב. הלוואי שאני הייתי יכולה להכיר את השרה מיכאלי אישית, כי אולי דרך מקורבים, דרך קרבה, אני אצליח להשיג איזשהו ביטחון אישי במדינת ישראל. זה עצוב. במדינת היהודים, אנחנו מוטרדים על בסיס יומי. פשוט עצוב. אני רק חייבת לסכם את הנושא הזה על ידי זה שאתמול אני קיבלתי עוד הודעה נוספת על ילדה בת 14 שנסעה לבית ספר והוטרדה שוב על ידי ערבי. בת 14. בת 14. מותר לי להגיד רגע משפט אחרון, לא פופולרי? כן? הפתרון לבעיית התחבורה הציבורית ביהודה ושומרון? הוא אוטובוסים שנוסעים בהם רק יהודים. תקראו לזה איך שאתם רוצים. גברת מיכאלי, גברת מיכאלי, תשאלי את סבא שלך, איך עושים את זה? אורן. די, מספיקנו, באמת, אי אפשר ככה. סבא שלה מבין ברכבות או באוטובוסים? רגע, שנייה, אורן, שנייה, בסדר, הערה האחרונה, אפשר למחוק אותה מהפרוטוקול, תמחקו אותה בשידור החי. ומה שכן אני רוצה להגיד לכם, תראו, לא מעניין אותם יהודה ושומרון, גם בקטע של הכבישים, בטיחות הכבישים, כבישים שנוסעים בהם יהודים, לא משפצים, כביש 60, ציר 60 לגוש עציון, נתיב אחד, מסוכן, כל הזמן עוקפים שם פס לבן, רכבים ערבים, צריך להגיד את זה, מי שנוסע שם יודע, אין פעם אחת שאני לא נוסע בציר 60 ואני לא רואה עקיפה על פס לבן של רכב ערבי ולא יהודי. גם כביש 55 לקדומים, ששם גר אגב חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', שגם היה שר התחבורה בעבר. הכל הפסיקו, אז צריך להגיד שזה לא מעניין אותם, וזה בסדר, וזה לא בסדר, אבל זה מה יש. ותודה רבה לבנט ושקד ושר ויועז הנדל וכל החבר'ה האלה, שבזכותם... ניר אורבך שכה. יהודה וחשבון. גם לניר אורבך תן קרדיט, מגיע לו. אני מחשיב אותו, אבל בסדר. הוא לא יודע, בסדר. למה? הוא מבין בבנייה לא חוקית. טוב, חברים, לפני שאנחנו רוצים להפסקה קצרה, בואו נברך רק את יונתן פולארד, שהיום תמלה שנה לעלייתו ארצה, שחרורו מארצות הברית, כבר לא מהכלא, אבל מהסגר בארצות הברית ועלייתו ארצה, אז מזל טוב. ליונתן פולארד, שנה בארץ, איזה כיף. ואנחנו רוצים להפסקה קצרה, חברים, וכבר חוזרים. בוקר טוב, בוקר טוב, צופים יקרים, חזרנו אליכם. תשמעו, אתמול נערך כנס של חברי הבית היהודי, חברי מרכז, חברי מועצות ערים, סגני ראשי ערים ועוד. שלחו לי הבוקר את סיכום המפגש וביקשו שאתן לכך במה. הכנס לדברי הפעילים נועד מצד אחד לתת תמיכה ליושבת ראש המפלגה חגית משה, ומצד שני להניע אותה לפעולה ולהחזיר את המפלגה שכבר הלכה לעולמה אל קדמת הבמה. תקשיבו, עסקנים. כל עוד תמשיכו להסתיר את דפי הבנק של המפלגה מתקופת בנט, ותמנעו את חקירת השחיתות בנושא. כל עוד תתמכו בחגית משה שעושה את זה, ולא תפעלו מיידית להדחתה ולחשיפת השחיתות. כל קול שיצביע לכם מתישהו, בין אם בבחירות המוניציפליות או בעניין אחר, הוא בושה ועלבון לציונות הדתית. אתם לא רואים להתקיים כמפלגה, לא ברמה המוניציפלית ולא ברמה הלאומית. ישנם פעילים שרוצים להביא רואי חשבון חוקר על חשבונם, שיבדוק את השחיתות הפיננסית של בנט ואורבך, את אותם עשרות מיליונים שיצאו בלי הסמכתאות של המפלגה ושל בנט ועברו דרך אותו צינור. מכירים את הסיפור הזה. אתם שותפים להסתרה. אתם שותפים לשחיתות כי אתם מונעים את חשיפתה. ואני תוהה, האם אתם ממשיכים למנוע את חשיפת השחיתות בגלל שאתם חדלי אישים, בגלל שככה זה עסקנים פוליטיים, בגלל שאתם מצפים להטבות וסוכריות מבנט ושקד? או אולי, אולי, בגלל שגם לכם יש מה להסתיר? כך או כך, כל עוד אתם שותפים למניעת חשיפת השחיתות, אתם לא ראויים. תשמעו, זה מדהים. שלחו לי את זה הבוקר ממש, ב8:30 כזה, שלחו לי, קיבלתי מסרון. הבוקר, חצי שעה לפני התוכנית, בוא, תיתן לנו במה, תראה איזה יופי, עשינו כנס, הגיעו 100 אנשים, סגני ראשי ערים, חברי מועצות ערים, כל הבכירים של הבית היהודי, רוצים להרים את המפלגה בחזרה עם חגית משה וזה, וציטוטים של חגית משה ושל כל מיני אנשים שם. אין להם
בושה. מוטי יוגב דיבר איתי בזמנו. מוטי יוגב, חבר הכנסת לשעבר, רצה לחקור, ניגש לקלסרים, רצה לפתוח את הקלסרים, להבין לאן הלכו עשרות המיליונים. יש תלונה עומדת הרי על זה, מנדלבליט, אגב. אין תלונה, כבר מנדלבליט סגר אותה. אין תלונה, הוא סגר אותה, ו... כמה מפתיע. כן, כמה מפתיע. היו כמה תלונות, לא אחת. מנדלבליט סגר את כולן. מאיזה טענה, אין עניין לציבור או אין עניין למנדלבליט? אין עניין למנדלבליט. זה, לא, אתה שאלת שאלה מאוד מאוד מעניינת. כי מנדלבליט חייב לציין סיבה. נכון. עכשיו, מה הוא יגיד? אין עניין לציבור? הבן אדם ראש הממשלה. מה הוא יגיד? אין ראיות? יש 10 מיליון שקלים שיצאו בלי קבלות בקמפיין אחד במבקר המדינה, ועוד כמה מיליונים של בנט, ובקמפיין נוסף עוד כמה מיליונים. יש דוח מבקר, יש זה ראיה לא רעה בכלל. כן, יש ראיות מפה ועד הודעה חדשה. ואני לא אומר שום דבר שהוא לא ממוסמך, או בדוחות הכספיים של המפלגה, או בדוחות מבקר המדינה, וקראתי את שניהם. לא קורא, לא אומר פה שום דבר שהוא לא ממוסמך וסגור. עכשיו, אתם רואים את הדברים האלה? מנדלבליט, אגב, שאלת מאיזה סיבה? אז אין מניע. הוא לא מציין מניע, למרות שעל פי החוק הוא חייב. כי אין לו, הוא לא יכול לציין, אין סיבה שהוא יכול באמת להגיד אותה ושתשמע נורמלית. והאנשים האלה, בהיעדר חקירה, בהיעדר משטרה נורמלית ופרקליטות נורמלית ויועץ משפטי נורמלי, הם אלה שיכולים לחשוף. ואז מוטי יוגב ניגש לקלסרים ומבקש לבדוק, וחגית משה מסרבת לשתף איתו פעולה, והוא כותב לי במסרון, הוא, דברים שהוא כתב לי לא משנה עכשיו. ואני יודע שיש אנשים שמוכנים לממן רואי חשבון, חוקר על חשבונם, שיבוא ויבדוק. הם גם חייבים עשרות מיליונים, יש להם חובות. בואו, כמפלגה אתם צריכים קודם כל לדאוג לחובות, להחזיר את הכסף, לא? שום דבר. והם רוצים את אמון הציבור. אני לא מבין את הניתוק הזה, או שהם חושבים שהציבור מטומטם, או שהם חושבים שהציבור מושחת. אני לא מבין את הניתוק הזה. בור. מה הם חושבים? אתה יודע מה, בור, בור. זה לא, הציבור לא בור. יש פה בעיה אחרת. יש פה בעיה של חזרה מהר מדי מכל מיני הרפתקאות למפדל הקלאסית, להסקנות, הסקוינס, לכיפות זה... האלה שבצד, לסנדלים עם הגרביים. יש קהל אחר שאף אחד לא מצליח לדבר איתו, אף אחד לא מעוניין אולי לדבר איתו, שרוצה לחשוב אחרת, ואתה יודע, אני אגלה לך סוד, אם מישהו יפצח את השיטה לדבר עם הקהל הזה, הוא מנצח את הבחירות. זה כל אותם אלה, כמוני, שחיפשו דרך מוצא מהסקוינס לכיוון אחר, הגענו לבנט ושקד, כי הייתה שם איזושהי הבטחה שהופרה בצורה קיצונית, והיום אנחנו, הקהל הזה, המצביעים האלה, מאוד מאוד רגישים. אם היה משכיל מישהו בציונות הדתית לדבר איתנו נכון, כנראה שהיינו קהל שבוי שלו, כי באמת אין פתרון אחר. אני חושב, אתה יודע מה, כמו תמיד, בסוף הפתרון כנראה בא מבחוץ, מחוץ לציונות הדתית. אולי צריך לבוא משם מישהו שלא מדבר את ה... דיבורים של המסדרונות בבית כנסת, למדבר שפה אחרת. נראה לך שזה יעבור את גבעת שמואל והדר גנים? אני לא חושב. אתה יודע מה? אני חושב שאולי את הדר גנים לא, את גבעת שמואל כן ואת רעננה כן. אבל אני אגיד לך עוד משהו. תשמע, בצלאל סמוטריץ', אין בציונות, במפלגת הציונות הדתית כרגע, אין את ההסכונה הזאת. והאתגר שלו אולי, אם הוא יוצא למפקד ולפריימריז, האתגר שלו זה לראות איך הוא עושה את זה, ומשאיר את האסכונה ואת מה שנקרא צרכני הכסף בחוץ. כי צריך להגיד, במפלגה כזאת, ברגע שיש מפקד ופריימריז, הפוקדים הגדולים הם אותם אנשים שרצים למועצות המקומיות, ודאי. או שיש להם מוסדות דת כאלה ואחרים, שצריכים כסף מהמדינה, והם צריכים... ובלי, בוא, עזוב שמות רגע, והם צריכים כסף, והם יעשו הכל, אני ראיתי את זה, כמעט הכל, כדי לקבל את הכסף שלהם, ויצביעו למי שיגידו להם כדי לקבל את הכסף. וזאת העסקונה, והאתגר של בצלאל עכשיו, אגב, כדי לקבל כסף זה עוד החלק הטוב, כי חלק עשו את זה כדי לקבל תמונה בפייסבוק עם בנט ושקד, אז פחות כסף זה קצת יותר טוב מזה, אבל... האתגר של בצלאל יהיה איך הוא עושה פריימריז, מפקד ופריימריז, בלי
להיות תלוי אחר כך בעסקני הכסף ושהם יהיו תלויים בו ובלי כל העסקונה הזאת. זה אתגר לא פשוט. או מצד שני למצוא דרך לחבק אותם. אני אומר, אין בזה הרבה הבדל בין לחבק את זה מצד אחד ולחבק את בן גביר מהצד השני. ואני חושב שהאתגר הזה של לעמוד באמת בראש המחנה, מחנה הציונות הדתית, אני לא קורא לזה לא מחנה הימין ולא מחנה המתנחלים, לעמוד בראש הציונות הדתית היום, זה וואחד אתגר לא פשוט בכלל. אני מקווה שהתוצאות שיצאו מהמפקד יהיו כאלה שבאמת יאפשרו לו את זה. ואם לא, נצטרך להתחפש פתרונות בחוץ. כן. בואו נדבר על עוד כמה דברים. אני אישית חושבת, אני באמת אסגור את הנושא במילה, שעל ידי זה שמנדלבליט בעצם סגר את הנושא הזה בלי שום מניע, ניתן להגיד ולדעת בוודאות שהמפלגה של בנט היא פשוט לא ימין. זה... לא, באמת? אפשר להגיד את זה בצורה חד משמעית. את רומזת שבנט עבר צד? בצורה חד משמעית. אני חושב שמה שאמרת עכשיו יופיע בכל כותרות התקשורת. כי עבור השמאל, החוק הוא בגדר המלצה, ואנחנו יכולים לראות את זה. כן. בואו נעבור לעוד משהו שקורה היום. אז היום בוועדת הכלכלה ידונו בנושא חביב שאני מאוד אוהב, וזה תקנות מועצת הלול. אבל בואו לא נדבר, דיברנו על זה כל כך הרבה, עוד מעט זה יהיה חסר במדפים וזה יהיה נורא נחמד, אבל יש עוד שני עניינים ככה סביב הנושא הזה שקשורים גם לוועדת הכלכלה, אני מניח שידונו בהם גם היום, למרות שזה לפחות לא בכותרת הרשמית, וזה עליית המחירים, אוסם הודיע שמעלת המחירים כמה, בין 7% לכמה? ב5% בממוצע, זה יעלה בערך בין 3-10%, תלוי במוצרים. כן, שוויץ כבר לא ניטרלית, אפשר להגיד. אוסם נסטלה, השוויצרית, החליטה שהיא מעלה מחירים, אחרי שב-2019... הם רצו להעלות, והממשלה סיכלה את העלייה הזו. הפעם לא נראה על ידי לחץ משר האוצר שהיה אז כחלון. בסופו של דבר היום... את רומזת שכחלון עושה משהו טוב אי פעם? אוקיי, בסדר, תמשיכי. אני אישית חושבת שהוא עשה הרבה דברים טובים. כחלון עשה נזק עצום למדינת ישראל. כחלון עשה נזק עצום קודם כל בפסקת ההתגברות של בג"ץ. אני לא יודע, אגב, הרבה אנשים השתמשו בו כתירוץ. אני לא מסתכלת על הנושאים האלה, אני מסתכלת דווקא על הרפורמה. גם כלכלה, גם כלכלה. בנושא הדיור, כחלון עשה נזק עצום למדינת ישראל. הוציא מיליארדים רבים על תוכנית מחיר למשתכן הכל כך לא צודקת, ואני מחפש ככה מילים יפות, כי בכל זאת במדיום הזה אני לא יכול להתבטא כשאני רוצה. אז התוכנית הזאת עלתה לנו עשרות מיליארדים, אפילו לא מיליארדים. היא בעצם לקחה כסף מהשכבות החלשות שאין להם כסף לקנות דירה, ונתנה אותו לאנשים שכן יש להם כסף לקנות דירה. פשוט שערוריה. בזה אבל, אני מסכימה. כן. אבל אם נחזור לאוסם נסטלה, בסופו של דבר מה שאנחנו הולכים לראות כנראה בקרוב, ממש בקרוב, כי בפברואר תחל עליית המחירים הזו, שהולכת להיות עלייה של כ-50% במשקאות הכלים, גם בגלל המס, וגם בגלל ההתייקרות בחול, הולכת להיות עלייה של בין 3-10%, כמו שאמרתי כבר, על המוצרים של אוסם. עכשיו, בגלל שזה הולך לקרות בפברואר, ובמרץ אנחנו כבר נכנסים, רשתות המזון נכנסים למבצעי פסח, אנחנו בהתחלה לא נרגיש את זה. אנחנו לא נרגיש את העליית מחירים הזו, ואנשים כן יקנו, בגלל המבצעים של רשתות המזון, אנשים כן יקנו מוצרים. אנחנו נרגיש את העלייה הזו אחר כך, כשכבר אנחנו כצרכנים נקנה את המוצר במחיר מלא, ולא במחירי מבצע. עכשיו, בכל הנוגע למוצרי חלב של הפיקוח, שגם הם הולכים לעלות בהמלצת ועדת המחירים, בגלל ההתייקרות של החלב הגולמי, הם הולכים לעלות בין 3.5-8%. אנחנו רואים בוודאות פה, בצורה ממש מובהקת, שכל התערבות של הממשלה בשוק מוצרי החלב, במשק החלב, וברפורמות של החקלאות, ובמשקי משק הביצים, כל התערבות כזו של הממשלה עולה לנו כסף. הם טוענים לאינפלציה של 2.5%. אני לא רואה את זה. יש בדיוק שלוש סיבות לזה שאנחנו נמצאים במצב ש
שהולך להיגמר לנו הכסף. אנחנו כצרכנים בודדים, אינדיבידואלים, כל משק בית בישראל הולך להוציא הרבה יותר כסף בשנה הקרובה על מזון ועל משק הבית. כשאני מדברת על ההתייקרות הזו, אני מדברת על התייקרות של כ10%. אגב, איזה מוצרי מזון הולכים להיות חסרים במדפים, חוץ מביצים? זה כבר דווח שהולך להיות חסר ביצים, בין השאר גם כנראה, אנחנו כבר רואים את זה, זה לא משהו שהוא חדש, חמאה, חלב, אלה מוצרי בסיס שהולכים להיות חסרים, סביר מאוד להניח. בכל הנוגע למשק הביצים, כשאנחנו דיברנו על רפורמת החקלאות, זה ישיר, זה פשוט השפעה ישירה בין הרפורמה שמנסה להעביר עודד פורר, לבין עליות במשק הביצים של ה... סליחה, ירידה בייצור. כמה תבניות ביצים יש לך במקרר היום? לי אישית יש אחת גדולה. כמה לך? 5. אבל זה תמיד יש לי 5. אבל אתה יודע מה, ארז? לי יש 6. אנחנו התכוננו מראש. אחרי הכל... יש אבל לא גדולות, מהקטנות. אחרי הכל אי אפשר להסיר את האחריות של רשתות המזון בעצמם. כל זמן שדיברו רק על ביצים, אז אמרנו, נכון, יש פה משק הקומוניסטי היחיד מחוץ לרוסיה, וסיפרנו גם את שגם ברוסיה כבר המשק לא קומוניסטי. ודיברנו על זה, ודיברנו על זה לא מעט. אבל כשפתאום מתחילים לדבר איתנו על חוסר בחמאה, חוסר בגבינה צהובה, אני אומר, רגע, זאת לא רפורמה שכבר הייתה פה לפני שנתיים? הרי לפני שנתיים היה חוסר בחמאה, ואז פתחו את השוק לווילי פוד וליורו, שנכנסו לפה והביאו לא מעט מוצרים משלהם, שפתאום פירקו את המונופול על החמאה, פעם אכלנו פה רק חמאה אחת, המחירים התאזנו יפה מאוד, אז עכשיו פתאום רשתות המזון מרגישות שיש סערה מסביב, שהאזרחים לא באמת ערניים, והרי אנחנו לא יודעים להיות קליינטים, אתם רוצים הוכחה? אתם חושבים שאתה ירידה בצריכה במשקאות ממותקים מאז שהמחירים עלו? הפתעה, עלייה. אנחנו קונים יותר, אז כנראה שקולה לא באמת יקר בישראל. אני חייבת להגיד בהקשר הזה. מכיוון שאנחנו לא צרכנים חכמים, הרשתות מנצלות את זאת, מנצלות את זה, מייצרות אווירה של פאניקה מאוד מאוד גדולה, סביב חמאה, סביב גבינה צהובה, סביב קוטג', ואתם תראו איך עד פסח, עד המבצעים של פסח, זה יעלה כל כך בהדרגתיות, שכשהמבצעים של פסח הם יחזירו את זה רק לקו האפס. מה שאתה אומר, יש לי שתי נקודות לזה. בואו נעבור לעניין אחר, כי עוד מעט אנחנו גם צריכים משפט סיום. את עכשיו משמת במשפט סיום כל נושא, אז בואי תסיימי במצב. אז לסיום, בנושא הזה ספציפית, כל הנוגע לרשתות המזון, גם כשהיו ירידות מחירים, אנחנו לא הרגשנו אותם. אין לנו שום סיבה להרגיש את הירידות מחירים האלה, בגלל שאנחנו קונים. עצם העובדה שיש ביקוש, לא משנה באיזה מחיר, מתיר לרשתות המזון לעשות את מה שהם עושים, ולקחת מאיתנו כסף, שסליחה, עם כל הכבוד, זה מה שגורם בסופו של דבר, גם לשחיקת השכר במשק. טוב, בואו נעבור לנושא אחר רגע. היום יתקיים בבית משפט השלום בראשון לציון, דיון. אתם זוכרים את הדריסה עם תום שומר החומות, מבצע שומר החומות, הדריסה ברמלה. של מי? דריסה באקראי, אני אומר, לא? הייתה תאונת דרכים. כן, זאת הייתה... בהתחלה המשטרה טענה שמדובר בתאונת דרכים, בהמשך, המשטרה עצמה ביססה את החשד שמדובר בפיגוע דריסה, נעצרו חשודים תושבי רמלה ובחשד לרצח והם שוחררו. אז היום המשפחה תדרוש מבית המשפט א' למנות שופט חוקר על העניין הזה, וב' לערב את השבק בחקירה. שוב, משפחה שלא סומכת על המשטרה, לא סומכת על חקירת המשטרה, דורשת שבק, דורשת שופט חוקר. אני חושב שבסך הכל זה מקרה פרטי שמשקף את חוסר האמון של הציבור בכלל במשטרה. אורן, זה נושא שקרוב ללבך בכלל, שומר החומות ו... תשמע, אני אגיד לך, יש בכל מה שאתה, בכל הדרך שתיארת את זה, יש הזיה אחת, וזה שהמשטרה קבעה שזו תאונת דרכים בלי לחקור, בלי להיות, האמת שבלי להיות באתר. כי זה התאים לאג'נדה. פשוט בלי להיות באתר. עכשיו, זה בדיוק הסיפור. הסיפור האמיתי פה של תאונת הדרכים הזאת ושל הפיגוע הרצח הזה, הסיפור האמיתי שלו זה הטיימינג שלו. בתוך שומר החומות, להגיד, אחרי שבנו לנו פה מסכת עצומה
של יהודים שפוגעים בערבים, בערים יהודיות שגרים בהם ערבים, ברמלה, בלוד, ביפו, אתם יודעים, אני חייב רגע לעצור. הייתי השבוע, נקלטתי השבוע לחיפה. אז חיפה, עיר הדתות קוראים לה, עיר שלושת הדתות, ויש בה מלא חג מולד, שאלוהים ישמעו באמת, אני חושב שמישהו חייב לעשות עם זה משהו, אבל לצד זה פתאום, הלכתי עם, לידי הלכו כמה אנשים, והיה להם, אם היה להם אורח תייר, אז הם הסבירו לו בעברית אנגלית, מה זה חיפה? ופתאום שמעתי משפט על חיפה, שמעתי חבל שהטלפון שלי לא היה במצב הקלטה, כי צריך להקליט אותו ולהשמיע. גם חיפה, 20-22 עוד מעט, היא עיר מעורבת בפי העם. זאת כבר חיפה, זה כבר לא לוד, זה לא רמלה, זה לא אקו. זה חיפה. עוד מעט בחיפה המליצו לחיילים להסתובב בלי מדים, כי מסוכן. אני מזכיר שחלק מהבסיסים הכי קריטיים של מדינת ישראל, צה"ל, נמצאים בחיפה. אבל חיפה היא עיר מעורבת. ותקשיבו, נוטים מאוד להרים, דווקא בחיפה, הם נוטים מאוד להרים דגלי אש"ף בכל הזדמנות שניתנת להם. אז זהו, אז אנחנו לא רחוקים מזה. אז הם עושים את זה נורא יפה. זאת אומרת, יש לך עץ אשוח, והוא צבוע בצבעים הנכונים. יש לידו חנוכיה, ואפילו היא צבועה בצבעים הנכונים. וזה לא רק בגלל שהשוח זה בירוק. עכשיו תקשיבו, יש פה שימוש ציני של כל המערכות, האמת שהוא לא ציני, הוא מכוון, של כל המערכות, לייצר פה מצב תודעתי של אנחנו כל הזמן בעמדת הצדקות. היהודים בארץ ישראל כל הזמן בעמדת הצדקות. עכשיו אתם שואלים אותי מה המטרה בסוף? אז אמרנו פעם שיש פה מטרה של לפגוע בקיומה של מדינת ישראל כמדינת העם היהודי. בסדר, אחר כך קראנו לזה מדינת כל אזרחיה. יש פה משהו שהוא, אני חושב, אפילו, זה כבר לא פוסט-ציונות, זאת אנטי-ציונות. יש פה אנשים שיושבים ליד דגל השלטון, ממומנים על ידי מדינות אירופיות, שעסקו עד לפני פחות מ-70 שנה, פחות מ-80 שנה. בהשמדת יהודים, בהשמדתה של מדינת ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי, נקודה. זה קורה דרך חקירות של תאונות שהופכות לבדיחה. זה קורה דרך הפרת זכויות שלי ושלך, שלי ושלך ושלך, על הכבישים שאנחנו לא יכולים לנסוע עליהם. זה קורה דרך זה שתלונות שלנו לא מטופלות ותלונות של ערבים כן מטופלות. זה קורה דרך זה שראש מחנה, ראש המחנה הציוני במדינת ישראל עומד לחקירה, כשממולו יש הרבה אחרים שלא עומדים לחקירה, וכל זה חלק ממהלך אחד. ועכשיו אני קורא למחנה שלנו לא להסתפק בללכת ולהגיד אני רוצה את השבק. לייצר מצב שבו, אתה זוכר, סיפרתי לך... זה לא המחנה, זה משפחה אחת. אני רוצה להפנות את זה למחנה. אתה זוכר שאמרתי לך שבשומר חומות, ערב אחד, הלכתי ללוד. כי שמעתי את הרעש הזה ואמרתי, אני חייב לראות כצעקתה. אז הגעתי ועמדתי ליד בית של משפחה אחת, במקרה בן של חברים שלי. באמת היה מפחיד לעמוד ברחוב. ואז אמרתי לו, כבדיחה, לא כבדיחה, קצת כבדיחה, אבל קצת גם קצת כלבדוק את זה, תתקשר למשטרה, ותגיד, שני חבר'ה מאלקנה עומדים פה מתחת לבית שלי עם M16. ארז לא עברה דקה, דקה אחת, וחמש ניידות התפרצו לרחוב בהיסטריה. מי זה? מי זה עם הנשק? יש פה מישהו מאלקנה? בזמן שיש הקלטות. יש פה מישהו מאלקנה, הם אומרים. אמרתי, כן, אני מאלקנה. איפה הנשק שלך? אמרתי, יש לי אקדח והוא ברישיון, אבל לא הוצאתי אותו. לא, אבל אמרו שיש פה שניים עם נשק. אמרתי, כן, יש שם שניים עם נשק ערבים. לא, לא, זה לא חשוב. ותקשיבו, מי שלא מבין, שלא מדובר פה על בדיחה. מדובר פה על פגיעה בשורש קיומה של מדינת ישראל. אתם יודעים מה? פגיעה בלהיות עם חופשי בארצנו. חברים, אני חייבת רק להגיד לסיום, אני חייבת להגיד לסיום של הנושא הזה. כשאני השתתפתי בוועדת החוץ וביטחון, ועדת הפנים, סליחה, לביטחון פנים, על התנהלות גורמי האכיפה לנפגעות תקיפה מינית, יושבת הראש מירב בן ארי,
התייחסה ואמרה, לא פלא שאמון הציבור כל כך ירוד במשטרה. וזה לא רק בנושא לתקיפות מיניות, והתמודדות המשטרה והתנהלות המשטרה והגורמי אגב, וזו אותה מירב בן ארי שגם לא נתנה לך לדבר בוועדה. נכון, אותה מירב בן ארי, ובכלל... גם מירב בן ארי הפמיניסטית לא נתנה לך לדבר בוועדה, למרות שהיא ידעה שאת באה לדבר... נורא נחמד. על הטרדות מיניות בתחבורה ציבורית. הן כולן פמיניסטיות כשמתאים להן. שום דבר. פמיניסטיות בפוזיציה, לפי פוזיציה. טוב, חברים, עוד עניין אחד, אבל הוא קשור נורא לכל מה שדיברנו פה. ליברמן פונה, ליברמס אגב, צריך לקרוא לו, ליברמס פונה לרב דוד לאו, לרב הראשי לישראל, ואומר לו שהתניית המשך כהונתו של ראש מערך הגיור בהמשך החתימה על תעודות הגיור, היא איום מרומז, שלא לומר סחיטה באיומים, וליברמן אולי, אולי מבין בדברים האלה, אני לא יודע, אבל צריך להגיד פה ש... תראו, העניין הביטחוני וכל מה שאנחנו מדברים עליו, זה הכל קשור גם לעניין של היהדות, לגיורים שמנסים לעשות עכשיו. תבינו שברגע שיקבעו בחוק שכל ראש ישיבה יכול עכשיו לגייר, כל ראש ישיבה ציונית יכול לגייר, ואנשים יקימו ישיבות ויקראו להם ישיבה ציונית, ויעמוד בראשם איזשהו רפורמי או חצי רפורמי, לא משנה, ויקראו לישיבה ישיבה ציונית, הוא יכול לגייר, הוא ראש הישיבה. והתחילו פה גיורים רפורמים, והתחילו פה פתקים, מי יהודים, מי לא, התחילו לנהל פה פנקסים. ואנחנו מדברים על הרס הכשרות, ואנחנו מדברים על הכותל שהוא הבא בתור כנראה, ואנחנו מדברים על הנישואים האזרחיים שמתן כהנא מקדם, וזה הכל חלק מאותה אג'נדה. מדובר פה באנשים שרוצים מדינה רב-לאומית. אגב, גם לא מדינת כל אזרחיה, אורן. מדינת כל אזרחיה זה מונח שהם המציאו, זה מונח נחמד, מה? כל האזרחים, זה המדינה שלהם. מדינה רב-לאומית. רוצים פה מדינה רב-לאומית, מובילים לשם, וברגע שאנחנו מדינה רב-לאומית ואנחנו לא מדינה יהודית, אז אנחנו גם כובשים, וברגע שאנחנו כובשים, וכמו שאומרת חברת כנסת במפלגת העבודה, אנחנו לפחות גרים בחו"ל, אנחנו מעבר לקו הירוק, אנחנו גרים בחו"ל, אז מפה נובע שאנחנו כובשים וערבים מסכנים, וצריך לתת להם וצריך לרחם עליהם, זה כל הסיפור, ואנחנו צריכים לסיים. תודה רבה, אורן ברט, שהייתי כאן. דווקא עכשיו אתה עוצר אותי. תודה רבה לזווית נחום, בייחוד עכשיו אני עוצר אותך, גם אם זה היה סוף, סוף התוכנית הייתי עוצר אותך. תודה רבה לכם, צופים יקרים שהייתם איתנו, שיהיה המשך צפייה מהנה ויום מקסים. להתראות.